תזמינו משטרה, תזמינו משטרה. תושבי שכונת מנתן בנתיבות התעוררו הבוקר לכל פיצוץ עז שהריד את השכונה כולה. פתאום אני שומע בום. אני מסתכל, אני רואה רכב ככה אף, ופתאום ראיתי גם בן אדם כאילו בתוך הרכב, שזה נהג אחד. דקות אחדות לאחר הפיצוץ העז, התושבים מבינים שמדובר בפיצוץ רכב של תושב העיר, והרקע לאירוע הוא פלילי. אנחנו שמענו פיצוץ, רצתי לבן אדם, הוא התיישב על המדרכה, ניגשתי אליו, שאלתי אם יש מישהו ברכב, הוא היה עם הכלב, ופשוט התקשרתי לאמבולנס. במשטרה בדקו את האפשרות שמדובר בפיצוץ על רקע תקלה טכנית ברכב, אך בתום בדיקה של חבלן משטרה, הוחלט שמדובר במטען שהוצמד לרכב במטרה לפגוע בתושב העיר שנהג בו, אדם שמקורב לארגון הפשיעה של בני שלמה. כעת, לאחר האירוע הבוקר, התושבים חוששים שהאלימות הזו תפגע גם בהם. פתאום זה הגיע אלינו הבית, ואנחנו לא רגילים לזה. זה מפחיד, בום כזה שהעיר אותנו מהשינה. העיר נתיבות ידועה כעיר שקטה ורגועה, בטח בפן הפלילי, אך לאחרונה נראה שמלחמות העבריינים בדרום זולגות גם אליה, והתקווה של התושבים היא שאזרחים חפים מפשע לא ייפגעו כתוצאה מהמלחמות הללו, והשקט ישוב למקומו.